כן. לאן אנחנו הולכים עכשיו? לא. מי אנחנו הולכים לחפש? לא. צ'קי צ'יז, מה אנחנו נקרא? Where are you, צ'קי צ'יז? צ'קי. בי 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 צ'קי. אבל איך את מחפשת? איך אנחנו קוראים לצ'קי צ'יז? Where are you, צ'קי צ'יז? Where are you? Where are you, צ'קי צ'יז? צ'קי. Hello, צ'קי. Good morning. עם מי את מדברת? היי. מי זה בטלפון? דנה. את מדברת עם דנה? לא. היא יודעת את זה? קקפה וציקו. אתה סיקו הולך להגיד שלום לדנה? לא. נו, תגידי לו שיגיד שלום לדנה. שלום לדנה.